חמישה היינו שיצאנו לכבוש את התעלות. שלושה גברים אמיצים שוחרי הרפתקאות, אחד הדייג, שני העסקן הפעלתן, שלישי הצלם השתקן. שתי נשים, אחת אין כמוה מבינה לנפש האדם, והשנייה גם. אף אחד לא קיבל את פנינו במעגן הסירות בקנל דינרוונה במחוז בורגונדי שבצרפת. אבל אי הבהירות לא מונעת מיונתן, הפעלתן, לחפש את מנעול הדלת הנפתחת בתוככי הספינה. בסיפון התחתון, בירקתיים, שני כוחים צרים להפלי וחסכוניים שלא יאמן לשני זוגות, ובחרתום עוד כוך אלכסוני לאדם הדייג. באמצע מטבחון, חדר הסבה ואוכל, ולמעלה הסיפון העליון. הגברת המזמרת. השייט החל מלווה בקולה המופלא של הגברת גם. להזכירכם, היא גם מבינה לנפש האדם, וגם גברת מזמרת מדי פעם. ואכן, נמצא לה הזמן המתאים, והיא, בקולה המדהים, מלווה הספינה ומנעימה מנגינה, מגלה כישורי הרקדה, והנה שתי הנשים רוקדות. את הדייג מצרפות לחגיגה והשמחה הרבה. מי ינהיג אותנו? אין שאלה. העסקן הפעלתן לוקח את ההגה, יושב בגב זקוף, פנים נחושות, כובע צרפתי, ואנו יוצאים לדרך. מיד בתחילת השייט, היכרות עם הלוק הראשון. אם חשבנו שיהיה לנו נוף ומים וזמן ורוגע, טעינו. צריך לכוון לעבר התעלה מעדנות, להיזהר לא להיתקע בדפנות, לסגירת השערים לחכות, ואז מפלס המים באיטיות, בקצב קבוע ובדממה, מעלה או מוריד את הספינה, ובבוא הזמן נפתחים השערים ואנו יוצאים למרחב בציפייה ללוק הבא. הנהר מתגלה לפנינו במלוא תפארתו והמים בשפע. השמש מחממת בין בדלי עננים, ואנחנו, כלא מאמינים, לאחר אין ספור תכנונים, אנחנו שתים ונהנים. התעלות משקפות השמיים, עננים ושמש לסירוגין במים. המון ירק מסביב וחמימות של אביב, המראה המתגנה לעינינו מרהיב וחביב. ברווזים שתים וברבורים משתעשעים, וספינות אחיות באות וחולפות,
וזרמים של מים קוצפים ורוגעים, ונראה שאין חדש תחת השמיים. ניווט הספינה בין התעלות, סיבוב ההגה מעדנות, לימין ולשמאל, ישר ולפעמים אחור, ברור כי זוהי משימה מורכבת ועל הכללים יש לשמור. זהו תהליך לא פשוט, מייגע, ובהחלט משעשע, וכולנו, גברים ונשים, זורקים וקושרים, מתירים, מגלגלים ומושכים, ואוחזים בחבלים, ושלא יראה העניין קל. יש להקפיד על עירונות, ואין רגע דל. שנים רבות אני מדבר על שייט בתעלות, ולא יצא. דמיינתי עצמי שרוע על הסיפון, ספר אב קרס ביד אחת ובקבוק בירה בשנייה, ומדי פעם צילום של זריחה ושקיעה, ובא מרגוע לעמל. אבל המציאות תפחה על פניי. 32 מעברי הצפה בחמישה ימים, יותר משישה ביום, מונעים מנוחה מהיגע. ובלילה, תא לשניים בגודל של ארון. אבל, הייתה גם השלווה הפסטורלית, והיו היין והגבינות והחברותה, היה כיף. ופתאום, הוקנו בתדהמה. תוך רגע, כאשר הביטחון והזכיחות הזניחו הזהירות, הספינה נתקעה בגדה. הפעלתן ניסה נואשות לחלצה, אך הספינה בשלה. אין תזוזה. בעודנו מחפשים פתרונות, הופתענו לגלות באיזו מהירות קפטן הנבחרת הפעלתן המהולל, בלי בגדים, בלי בושה, אל המים צלל. נאבק בגבורה לשחרר הספינה מקשרים ושורשים במי המדמנה. והנה, הוא עולה מן המצולה, כחול מקור, חסר נשימה, ומיד להגה לכוון הספינה לדרך הנכונה. קפיטן היה אחד, לא ירה ולא פחד, סכנות רבות עבר ועודר, אלף פעם הוא ניצל כשטולטל מגל אל גל, בביטול היה צוחק ומחייך. העיירות שפגשנו בדרך טבולות בהרבה ירק ועצים ומעט אנשים, צלולות אוויר, נקיות מאשפה, הרבה שקט ודממה. ופתאום מהומה. קבוצת גברים צרפתים שרים, צועקים וחוגגים. על מה ולמה אנחנו לא יודעים. אדם הדייג, רב שפות והבנה, הסביר את הסיבה. ניצחון קבוצת הרוגבי של העיירה על הקבוצה היריבה. בין ארוחה לארוחה, שולחן עמוס יין, גבינות וחמאה, לחמים ובשרים וכל שאר איסורים, עשינו פעילות לחיזוק השרירים. משכנו וגלגלנו וחיברנו והנפנו וקשרנו חבלים, הלכנו מסלולים קצרים, חזרנו עייפים אך מרוצים. הגברים בתורם הפגינו יכולתם, סובבו ההגה לא תמיד בהצלחה, וגם הצלם השתקן הפעיל ידית
בתנועה רחבה, שיפתחו השערים לרווחה. והנה, לשם שינוי, הדייג אוחז בהגה. חיוך גדול על הפנים, הו, כמה הרבה דגים יכול היה לדוג עכשיו, אבל עכשיו. הפעלתן, חברו הטוב, יסביר, ייתן לו הוראות לרוב, ולאחר שעה קלה, כאילו רק במקרה עבר בסביבה, מציץ על תלמידו בשמחה, ונרגע, הכל הולך כשורה, ואם כך, מצטרף אל זוגתו בקדמת הספינה. ועל הסיפון העליון ובקצה הספינה, בהסבה בארוחה ובניחותה, שיחות של חולין ושל חברותה, על דה ועל ה, דעות כאלה ואחרות על המצב והמפלגות, על עצמנו וחברים, על היום וזמנים אחרים. וכך עבר שבוע קסום ורגוע, ואנו שבאנו מארץ המזרח הפרוע, ראינו שיש מקומות של סליחה ותקווה, וזרימות אין קץ ואין למה, רק כאן ועכשיו וככה. יש שקט ויופי וטבע שהוא לעצמו, בלי תחרות ונרגנות ואלימות, שבוע של בריאות.